שלום לראש עיריית באר שבע, רוביק דנילוביץ'. שלום צבי. איך עברתם את תקופת המבצע? מה הנזקים שספגה באר שבע? אמנם תקופה לא פשוטה, לא קלה, לא סימפטית, גם במישור הלאומי, אבל גם איש ביישובו. אבל בסופו של דבר, אתה יודע, אנחנו מתחסנים. אני ראש עיר כבר במהלך השש השנים האחרונות, זו המלחמה השלישית שאני יחד עם התושבים חווים. אבל אין ספק שאחד הדברים שנדרשים כאשר מדברים על החוסן הלאומי, זה שמדינת ישראל תדע לשפות גם את הרשויות, אבל גם את המגזר העסקי-כלכלי, שסופג מכות מאוד קשות. תכף נגיע למגזר הכלכלי העסקי. יש לכם הערכה כמותית, מה היקף הנזקים שספגה באר שבע? תראה, אם אנחנו מסתכלים מבחינת הרשות עצמה, לערים בסדר גודל כמו באר שבע, אשדוד, אשקלון, כל יום לחימה כזה, זה הפסד של משהו כמו 750 אלף שקלים, בין 750 ל-800 אלף שקלים. יש גם היעדר הכנסות, יש הוצאות רבות ומגוונות, וכאשר ישנה מלחמה, אתה לא עושה התחשבנויות, אתה לא מסתובב עם פנקס בראשם, אתה פשוט נותן לתושבים את מה שמגיע להם, אתה בעצם נותן את הצרכים המלאים במהלך המערכה, ואתה מצפה שמדינת ישראל תלך איתך כתף מול כתף כאשר צריך אותה. ומה מציעה לכם הממשלה כפיצוי? אני מוכרח לציין שיש הידברות טובה עם ממשלת ישראל. כאחד שהוא בוגר גם של עופרת יצוקה וגם של עמוד ענן, אני חושב שמשרדי הממשלה הפיקו לקחים, גם משרד ראש הממשלה, גם משרד האוצר, גם משרד הפנים, ושאר משרדי הממשלה עובדים איתנו בשיתוף פעולה מצוין. גם במהלך המבצע עצמו באו גם עם סל של הטבות, עם מקדמות, שזה דבר שהוא חשוב. אני חושב זה נותן את השקט הנפשי גם לראשי הרשויות להמשיך ולנהל את המערכה הפנימית איש ביישובו. בדיונים שנערכו בוועדת הכספים על תקנות הפיצויים ליישובי הדרום, נשמעה טענה שהטווח של עד 40 קילומטר לא מספיק. אני פטריוט גדול של המדינה הזו. ראשית, עשתה נכון מדינת ישראל שנתנה מענה לעוטף עזה. כשמדברים על סולידריות חברתית, בוא נודע על האמת. הם חטפו את המכה הקשה והכואבת ביותר. אתה יודע, התמונה שחרותה בזיכרון של כולנו זה אותם מחבלים שיוצאים מאותן מנהרות. טוב עשתה ממשלת ישראל כדי גם לבלום את הבריחה ההמונית של אותם תושבים. חברים יקרים, אלה יישובים שיושבים על הגדר, הם חלק מהחוסן הלאומי שלנו. עכשיו, כאשר מדברים על עד 40 קילומטר, צריכה להגיע חבילת סיוע כלכלי לערים הגדולות וגם ליישובים של עד 40 קילומטר. אין ספק שמדינת ישראל שהתחייבה לפעימה השנייה, צריכה לבוא עם סל של הטבות ותמריצים, שוב, לא כפושטי יד. אנחנו לא באים לממשלת ישראל ואומרים לה, תזרקו לנו נדבות. אנחנו לא רוצים נדבות. אנחנו דורשים תוכנית חומש, כלכלית, עם הטבות, עם תמריצים, גם בנושא חינוך, גם בנושא תעסוקה, גם בנושא דיור. יש הזדמנות פנטסטית למדינת ישראל להפוך את הדרום לגולת הכותרת, לאטרקטיבי, לשוקק, לתוסס. זה מה שמדינת ישראל צריכה לעשות היום. אני מניח שאת הדברים האלה אתה הגשת לראש הממשלה בנימין נתניהו וגם למשרד האוצר. מה התגובות שקיבלת? אני שוחחתי גם עם ראש הממשלה, שגם לזכותו יאמר ביקר אצלנו, גם שר האוצר, מנכ"ל משרד ראש הממשלה, שר הפנים גדעון סער. תראה, צבי, אני אגיד לך משהו, כפי שרואה מנהיג צעיר שאין לו אספירציות להגיע לרמה הלאומית, אלא חושב שהנגב הוא האזור החשוב ביותר אסטרטגית לביסוסה של מדינת ישראל. אני חושב שמדינת ישראל צריכה לקחת את ההזדמנות הזו שנוצרה בשתי ידיים. הרי מדברים במשך שנים חיזוק של הדרום, כל ממשלה נשבעת על קברו של דוד בן גוריון ואומרת אנחנו נמשיך את חזונו של דוד בן גוריון. מדינת ישראל, אם היא רוצה דרום חזק בסבבים הבאים, היא חייבת להגיע למצב שבעוד כשני עשורים, באר שבע היא מטרופולין חזק כמו תל אביב. מטרופולין חזק כלכלי, תחבורתי, חינוכי, עסקי, כלכלי, תיירותי. אם באר שבע והאזור לא יגיעו למצב שחיים כשני מיליון תושבים, והעסקים פורחים ומסגשגים, ויהיו עוד ועוד ועוד שכונות חדשות ויוקרתיות, ונצליח באמת לקלוט במסגרת מעבר צהל דרומה, לא שיוממו ויהיו על הקווים כל הזמן, אלא יגורו בדרום. אם מדינת ישראל לא תיקח את ההזדמנות הזו בשתי ידיים ותהפוך את באר שבע למטרופולין העתיד של מדינת ישראל, מטרופולין חזק, אתה יודע מה? בעתיד אפילו יותר מתל אביב, כי יש פה הזדמנות בלתי רגילה. הפוטנציאל, ברשותך, הפוטנציאל הוא הרבה יותר גדול. השטח
השטח של הנגב שבאר שבע היא בירתו מהווה 60% משטח מדינת ישראל. אפשר לתכנן מטרופולין לתפארת, אטרקטיבי, איכותי, עם איכות חיים בלתי רגילה. השאלה, רוביק דנילוביץ', האם הפוליטיקאים לא נזכרים בבאר שבע וגם ביישובי הדרום רק בתקופות מצוקה? אז בוא, אני... ראית את זה גם בצוק ענן, ראית את זה גם במבצעים קודמים, ומה קרה אחרי כן? אז אני מוכרח לומר גם לשבחה של הממשלה הקודמת, שקיבלה החלטה אסטרטגית יחד איתנו. כשאני אומר שאני לא פושט יד ולא מבקש נדבות, אני כראש עיר סירבתי לקבל מענקי איזון. לא רוצה, באר שבע כעיר מטרופולין לא צריכה לקבל מענקי איזון. היא צריכה להיות בזכות עצמה. אבל מה דרשתי ממדינת ישראל? אמרתי, בואו תראו איזה פוטנציאל יש לנו. באר שבע היא יצרנית המהנדסים הכי גדולה צבי של במדינת ישראל. מה אתה דורש עכשיו? אז אני דורש ממדינת ישראל ללכת איתנו יד ביד, כפי שהקמנו את פארק ההייטק, כפי שמטה הסייבר הלאומי הולך לקום בבאר שבע, כפי שאנחנו מקימים את פארק נחל באר שבע, כאשר מדברים על איכות חיים ברמה הגבוהה ואיכותית ביותר, לא רק במדינת ישראל, אולי גם בשורה אחת עם ערים אחרות ברמה הבינלאומית. אני דורש ממדינת ישראל להמשיך ולהשקיע בתשתיות התחבורה, כי בסופו של דבר, כאשר יש תשתיות תחבורה מהירות, זמינות, אין פריפריה. אנחנו מבטלים את מושג הפריפריה, אנחנו נצטרך שדה תעופה, אנחנו צריכים להקים עוד בית חולים נוסף בבאר שבע, על מנת שתהיה גם תחרות וגם ייתן מענה עתידי למיליון, מיליון וחצי, 2 מיליון תושבים. אנחנו צריכים יותר ויותר תעסוקה, צריכים לתת, אני מדבר על 5-7 שנים של סל של הטבות ותמריצים. לאחר מכן, הנגב והדרום יהיו בזכות עצמם. מחמת את הדרישות שלך, את התוכנית שלך. אני לא רוצה לשלוף מספר מהשרוול, זה לא נכון, זה לא רציני. אני מציע למדינת ישראל, בואו איתנו, יש לכם הזדמנות פז. יש היום ראשי רשויות שכל אחד מוביל בתחומו תוכנית אסטרטגית. שבו איתנו, לא בלחץ, בלי שעון עצר, בואו נוביל תוכנית אסטרטגית לנגב, לדרום. עכשיו, זה לא אינטרס שלי כבאר שבע, זה אינטרס לאומי, זה אינטרס של מדינת ישראל. ואו אז, מה שאני מצפה ממדינת ישראל, אתה יודע שכפי שמדינת ישראל, ובלי הוויכוח הפוליטי, אני לא מסתכל על ימין ועל שמאל, כעובדה, כל ממשלות ישראל ידעו להשקיע ביהודה ושומרון, ואז ברצועת עזה, אני מצפה שמדינת ישראל את אותה השקעה תקציבית תשקיע בנגב. האמן לי, יהיה פה סגסוג, פרוספריטי בלתי רגיל. השאלה, רוביק דנילוביץ', מה אומרים לך במשרדי האוצר, ראש הממשלה, שאתה בא עם הדברים הללו? א', אני לא מחפש מה יגידו לי, לפעמים התפקיד שלנו... נותנים לך כסף לכל התוכניות הללו. עובדה שלהקים את פארק ההייטק, מדינת ישראל הייתה שותפה, ובראשם ראש הממשלה. ולהקים את פארק נחל באר שבע, מדינת ישראל יחד עם ה-JNF ארצות הברית, ולהשקיע בעוגני חינוך בבאר שבע, זה ביחד עם מדינת ישראל. כאשר הממשלה נכנסת כשותפה, יש לזה עוצמה בלתי רגילה. ואני חושב שמדינת ישראל צריכה לקבוע סדרי עדיפויות ולומר, כן, במקום להשקיע בכל מיני יישובים קטנים, אנחנו הולכים עכשיו על באר שבע, כי באר שבע היא התל אביב, המטרופולין החזק העתידי של מדינת ישראל, בה צריך להשקיע ב-10, 15, 20 שנים הבאות. אתה לא מתוסכל מכך שאתה רואה שהמדינה משקיעה הרבה בשטחים, במיוחד דרך העברות תקציביות בוועדת הכספים? ולבאר שבע מגיע פחות כסף. מי שנמצא בפוליטיקה לא צריך ולא יכול להיות מתוסכל. אני בעצם משרת אינטרס ציבורי, משרת אינטרס לאומי, אינטרס שהוא הרבה יותר גדול ממני עצמי. אני חושב, ואני שם את הוויכוח הפוליטי כרגע בצד, קיבלה מדינת ישראל, כל ממשלותיה בעבר, קיבלו החלטות לגבי יהודה ושומרון, קיבלו, זאת עובדה. אני מצפה שהממשלה לא תחריג את הנגב לרע, אלא תגיד, הנה השטח הגדול ביותר, האסטרטגי ביותר, החשוב ביותר למדינת ישראל, 60% משטח מדינת ישראל שחיים בו רק כ-9% מהאוכלוסייה. מדינת ישראל לא תוכל לשרוד עוד הרבה שנים אם זה יהיה מאזן הכוחות. אנחנו חייבים להביא עוד צעירים, להשאיר את בוגרי האוניברסיטה והמוסדות האקדמיים. אנחנו צריכים לעשות את הכל שבמסגרת מעבר צהל דרומה מגיעים 30,000 איש. איך הם נשארים? ואו אז אנחנו נתחיל להניע את גלגלי הכלכלה עם עוד עסקים ועוד עוגנים של תרבות ואומנות וחינוך והשכלה גבוהה. זה שובר השוויון, ככה יוצרים מבקר. מה לגבי הפעימה השנייה בסיוע של הממשלה לבאר שבע בעקבות צוק איתן? אני מאמין שבשבועות הקרובים, עוד לפני ראש השנה, מדינת ישראל כפי שהתחייבה, אני מאמין במדינה הזו, אני מאמין שבשיתוף פעולה אפשר לעשות הרבה דברים, אני מאמין בכנות גם של ראש הממשלה ומנכ״ל משרדו, גם שר האוצר וגם שר הפנים שהולכים איתנו יד ביד, אני מאמין שבשלושה שבועות הקרובים יביאו את הפעימה השנייה לסיוע גם לרשויות של עד 40 קילומטר. ועל מה מדברים איתכם? איזה תוכנית סיוע? בכמה כסף? אז שוב אני אומר צביעה,
תוכנית הסיוע הנקודתי יימצא פתרון, ואני בטוח שיתנו לנו את מבוקשנו, אבל אני חושב בגדול, אני חולם בגדול. מה אתם דורשים בתוכנית הסיוע הנקודתי? אני אומר למדינת ישראל, בוא איתנו יד ביד לתוכנית חומש ולתוכנית עתידית, תוכנית אסטרטגית בשביל מדינת ישראל. נגב חזק, דרום חזק, הוא חשוב למדינת ישראל, הוא מבסס את מדינת ישראל. ומה אתם דורשים בפעימה השנייה? אנחנו הגשנו מסמך כלכלי גם ברמה הרשותית וגם ברמה של העסקים הקטנים והבינוניים. ואני אמרתי, קודם כל מדינת ישראל צריכה לתת מענה, פתרון לעסקים הקטנים והבינוניים, כי אם הם חלילה יקרסו לנו, אנחנו לא יעזור שום דבר, כי הם מניעים את גלגלי הכלכלה. הם מעסיקים כל אחד 4, 5, 10, 12, 15 עובדים, הם גם משלמים את הארנונה לרשויות. ברגע שחס וחלילה הם יקרסו, גם לנו תהיה בעיה מאוד קשה. ולכן אנחנו מחלקים את זה לשני מסלולים. המסלול הראשון, לתת סיוע, מענה מיידי, ולא להתחשבן, להתחשבנות קטנה, לעסקים הקטנים והבינוניים, ובמקביל לתת גיבוי לרשויות שהוציאו הרבה מאוד כסף במערכה הזו. מצטרף אלינו נשיא איגוד לשכות המסחר, אוריאל לין, שלום לך. שלום לך. ואתה היית בעבר ממונה על הכנסות המדינה ממסים. בתקציב המדינה קיים חסר גבוה של מקורות. האם בכל אופן צריך להגביר את הטבות המס לתושבי הדרום והפריפריה כדי לעודד את הגעתם של תושבים לאזורים הללו? אני לא סבור שהדרך הנכונה זה להגביר את הטבות המס. יש לנו בעיה עם הטבות המס. כל התפיסה של הטבות המס היא תפיסה קלוקלת לפי דעתי. אני מאמין במערכת מס שוויונית, סיוע בדרכים אחרות. יש הרבה דרכים לסייע לדרום, ואני מאוד בעד לסייע לדרום ולהשקיע הרבה משאבים בדרום, אבל לא דרך הטבות מס. אורי דנילוביץ', הטבות המס מסייעות לכם? אני חושב שהטבות מס לפרק זמן מוגבל הן חיוניות, הן חשובות, בטח לפרק הזמן הזה. אבל אני לא חושב שזה צריך להיות לנצח. הדרום חייב להיות מספיק חזק שבעתיד הוא יהיה בזכות עצמו. אחרת אין זכות קיום למדינת ישראל אם לא יהיה דרום חזק כפי שגוש דן חזק. אתם דורשים עכשיו להגביר, להגדיל את הטבות המס לבאר שבע? אנחנו הגשנו בכמה פרמטרים, לדוגמה, להחזיר את חוקי הנגב לפרק זמן של 3 שנים. אני חושב שברגע, דווקא בתקופה הזו, ברגע שיש לאדם סכום כסף נוסף פנוי, הוא גם מבזבז יותר. הוא רוכש יותר חינוך ותרבות ופנאי ואופנה, והוא מבלה יותר, וזה מניע את גלגלי הכלכלה, ובסופו של דבר הוא מביא לצמיחה יותר גדולה במשק. אתה יכול לפרט למה אתה מתכוון חוקי הנגב? חוקי הנגב שהיו בראשית שנות ה-2000, בעצם הביאו לידי כך שמאזן ההגירה לבאר שבע ולערים האחרות בפריפריה שלה הפכו להיות חיוביים. למה? כי היו גם מענקי דיור בזמנו, 100,000 שקלים מענק לרכישת דירה, אבל היו הטבות מס בהיקפים של בין 12% ל-15%, שכל אחד בנטו הייתה לו תוספת בערך של עוד 1,200-1,500 שקלים, זוג צעיר, זה היה תוספת של 2,000-2,500 שקלים לנטו, שזה סכום כסף לא מבוטל. וכמה זה היום הטבות המס לבאר שבע? אין, ביטלו אותם, מאז ביטלו אותם, ולכן... ואתם רוצים את זה לתקופת זמן של 3 שנים? לפרק זמן של 3 שנים, אני חושב שזה יכול לעשות טוב גם לבאר שבע, גם לכלכלה, גם למדינת ישראל. אורי אלן, שמעת את דבריו של ראש העיר? שר האוצר יאיר לפיד מקדם במרץ את חוק מע"מ אפס. אתה חושב שזה יביא לירידת מחירים במיוחד בפריפריה? תראה, במרכז הארץ קשה להניח. ההצעה של אפס מע"מ בבסיסה הייתה הצעה נכונה ביותר. אנחנו בוקדאון נכנסנו לתוך מלכודת פוליטית. למה למשל נציגים מתנועת העבודה מתנגדים לאפס מע"מ? הרי בעצם אתה בא ואומר שאדם צעיר ששירת בצבא על רכישת דירת מגורים לא ישלם מס ערך מוסף 18%, וזה היגיון, זה נכון. אגב, אני תמכתי בזה לפני שלפיד הציע את זה, ולא בדרך של אפליה ליוצאי צבא או לא. אני חושב שלא צריך לחייב איש צעיר או זוג צעיר שרוכש דירת מגורים ראשונה בישראל במס ערך מוסף. אני אומר לך את זה כרגע בלי, המלצתי והגשתי את זה לוועדת טרכטנברג. אבל החוק הזה נקלע לבעיות קשות ביותר. קודם כל, כרגע החוק הזה הוא חוק לא טוב. הוא למשל מוציא החוצה את קבוצות הרכישה. שאתם תומכים, אבל... יוצר מצב, בקיצור, קשה, שכרגע, גם אם הוא יעבור, הוא עלול להיכשל בהשגת מטרותיו. רוביק דנילוביץ', שאלה אחרונה לסיום. חוק מע"מ אפס, אם יתקבל בסופו של דבר, יעזור להפחית את מחירי הדירות בבאר שבע, או שצריך... כפי שאמרת, מענקי מקום. אינני יודע. אני יודע ששר האוצר עושה מאמצים כנים
כדי לסייע שיהיו יותר דירות ושזוגות הצעירים יוכלו לרכוש דירות, הוא באמת עושה מאמץ. אני לא יודע, זו חידה בעיניי. אני שוב חושב שמדינת ישראל לא צריכה לעשות לעצמה חיים קלים. אם היא רוצה לעודד זוגות צעירים, אפשר לומר להם, דיור בר השגה, לכו לנגב, לכו לגליל, תקבלו הרבה יותר מהמע"מ. ניתן לכם עוד מענקים, ניתן לכם הטבות. זו ההזדמנות ההיסטורית של מדינת ישראל ליישב את הנגב ואת הגליל. ועוד משפט אחד ברשותך. שמדברים גם על עסקים בפרק הזמן הזה. יש את המאבק בין חיל למדינת ישראל. אני רוצה לומר שאני הצעתי בזמנו, במקום שיהיו פיטורים המוניים, במקום שיתחילו לסגור מפעלים, שאת אותם סכומים שמדינת ישראל מבקשת מכימיקל עם ישראל, וצודקת מדינת ישראל, צודקת ממשלת ישראל, להגיע להסכמות עם הנהלת חיל, שהכסף הזה יושקע בחזרה, על מנת שיקימו עוד מפעלים ויעסיקו עוד כוח אדם איכותי בשכר גבוה. ככה כולם יצאו נזכרים. רוביק דנילוביץ'.